וההתמודדות יוצאת לדרך, מכבי תל אביב להתקפה הראשונה עם קיין. הבדלים תאומיים. וואו. זהו של קוק עכשיו. ונכנס לו. איזה תרגיל. תשמע, קודם כל מנסים להוריד אותו למשחק פוסט-אפ עם הגב. קוק עכשיו. הוציא את הפאול שלו מקיין, ונקודו. וואו, זו המשכיות. לראות פה, תן לראות, תן לראות. רגע, שים למתי עברה, רגע. הנה עברה. מתי המשכיות? סביר. יש עברה, ונקודו. האיביות של פיצ'ון רק נכנס. סליחה, זה גוט. איפה גוט? ביטחון ועם... יופי של יכולת. בובום, טיוס, ועודך, בובום. מהלך אדיר, מתרומם הכי גבוה מהכולה, וגובר את זה בדנק יפה. גם זילברשטיין יודע שאת הפיק אנד רול עם טיוס עוצרים בחילוף, וכשנותנים לו להיות ככה לבד, בלי עזרה מהצד ה... תקוע, תקוע, שתי שניות, שנייה לזרוק, הוא חייב להעיף את הכדור הזה, זה מה שהוא עושה, וקולע את הסל הבלתי אפשרי. עוד הניבזן המחזיק. הרבה מאוד זמן את הכדור, אומנם בהקבצה, הגנה לא רעה בכלל, מאלץ אותו לזריקה קשה, מה לעשות שזה נכנס? ועוזב את הופמן, אבל קוק עושה מה שלא עושים. זריקה קשה, והוא גם לא יורד להגנה. הנה קיין ירים את טיוס, ונדם, והנקודות, ובכבי תל אביב, זה 41-39. 5 שניות, בראון להתקפה, מי משתחרר? 3, 2, נגמר לו השעון, והכל תקוע, אז הוא זורק, וקולע! וקולע! מה תקוע, מה לא מסתדר. זנה שם הוריד כדור חוזר, בראון טס קדימה, שלושה צהובים כבר אחריו. לקדיר. וואו, איזה מהירות, שמה, עדיף התפסתי את הכדור. אני לא ראיתי איפה הכדור עליו. שום מושלם ביניהם, זהו פרגו עכשיו. הולך לג'יי כהן, רול לזריקה, ומייקל רול, שוב, הוא האיש של מכבי תל אביב. גם מחזיק כדור. מכבי תל אביב לוחצת עכשיו על בראון. מרחוק. יודע למה. והנה השלשה שלו. ההתקפה הזו הוא תומאס. תבין למה אמרתי לך קודם לפני. קוק. דויאק. פלופ, לזה קוראים פלופ. עציון הצליחה כאן נקודות כדי להגיע קצת יותר טוב לקראת הרבע האחרון. זהו טלטן, מחליט לקחת את זה. ומסיים בשתיים, וגם עברה עליו. עכשיו משאיר כדור שם, בלי כדרים מתחת לסל, זנה. זנה לא מאמין שלא נשרקה עבירה על הדבר הזה. ומכבי תל אביב שם הצד השני עם דיאנדרה קיין. הולך לדיאנדרה קיין, עובר את ווייט, נתקל שם בכדיר, הנה ווייט לכדור להתקפה. שמחליט לעשות אותה כך וגם לקלוע, לך תבין את השחקן הזה. כן, זה בדיוק על מה שדיברנו. לוקח את זה עכשיו פרגו, לסגב. איזה קאג. קיבל פצצה שלי. מכבי עם כל הריבאונדים בהתקפה במחצית הזו, שישה במספר. זנה מקבל, הנה הנקודות שלו, גם העבירה של טיוס. הרבה שניות. פרגו, 4, 3. לוקח את זה, וקולע סל ענק של ג'רמי פרגו. טיו שם בפנים, מרימים לו את הכדור, וזה נכנס. 8, 96-88. טיו שם בפנים, מרימים לו את הכדור, וזה נכנס. 8, 96-88. תקפות מהירות וסלים מהירים, יש לה פער לסגור כאן. קוק לוקח את זה, מרים עליו את טיוס וזורק. יש לו נקודות וגם עבירה. יא ורדי. שש שניות אחרונות, הקבוצות כבר רוצות, לחיצות ידיים בין המאמנים. ומכבי תל אביב צולחת את המשחק הזה, שבדקות לא מעטות היה נראה מלחיץ מאוד מבחינתה.